אבל נפתח כמובן בנושא הצבאי, הפוליטי, המרכזי, שממקד את תשומת הלב של ישראל בימים האחרונים, ובמיוחד ביום זה שבו היו בארץ הזאת ארבע הלוויות של יהודים. ערב טוב לך, אלוף במילואים דגן. ערב טוב ומבורך. תשמע, יש מצב, יכול להיות שיש התרחבות של, או עליית מדרגה, או אם מותר לי לומר, הידרדרות מדרגה של המלחמה, ואנחנו שומעים שראש הממשלה מעדיף, מסיבות מדיניות שאני לא רוצה לדוד בהם איתך, לשמור על הבלגה, אבל אם צריך היה לנהל את המלחמה הזאת ביד חופשית, מה היית חושב שצהל צריך לעשות ואיננו עושה? קודם כל, אין מונח כזה מלחמה חופשית. מלחמה של הצבא תמיד נגזרת מהמטרות האסטרטגיות של הדרג המדיני. אבל בהנחת עבודה שלצהל הייתה ניתנת היכולת להציע הצעות וליזום פעולות אופרטיביות, אני מניח שהוא היה מעדיף להתמקד נקודתית באנשי התנזים. אני מעריך... כן, אבל במה? אם אתה רוצה שנפרוס תוכנית אופרטיבית, אני יכול לעשות את זה. אבל אני חושב שהחבריי במטה הכללי יודעים להציע הצעות מצוינות. אבל אם אתה שואל באופן בסיסי, ברמה העקרונית, קודם כל לא הייתי נלחם בפלסטינים, הייתי נלחם ברשות הפלסטינית. מה זה אומר? אני עושה הבחנה ברורה בין עימות כללי אל מול האוכלוסייה הפלסטינית, אל מול התעמתות, אל מול הרשות הפלסטינית, שיש לה גופי משטרה, והיא שולטת על גופי התנזים שמנהלים כנגדנו לחימה. מאיר דגן, איך נלחמים ברשות הפלסטינית? אתה רוצה, אני אתחיל... תביא לי שתי דוגמאות. ישנם שלושה מישורים, על פי טעמי, שאפשר לפעול מולם. נתחיל לדוגמה בצד הכלכלי. הייתי מתחיל, אם אפשר, לדוגמה, לחשוף את חשבונות הבנק הסודיים של חלק מאנשי הרשות, שהם מושחתים, והייתי, לדוגמה, מציין איזה סכומי כסף יש ברשותם שהם גנבו אותו מהציבור הפלסטיני, ושיעמדו הם בבעיה אל מול הרחוב. הצעה מאוד טובה, אבל היא לא הצעה צבאית. אני שואל אותך הצעה צבאית. הצעה צבאית, להערכתי, אין לנו שום בעיה, להערכתי, לפגוע, לטפל ולעצור את חלק גדול מאותם גורמים שהם אחראים בצורה ישירה לאלימות הזו. תרשה לי רגע לשאול אותך, רון בלישה על ידך? כן. רון, שלום, אתה היית היום שעות רבות עם הרמטכ"ל, האם אנחנו נמצאים במצב של עליית מדרגה, או כמו שאמרנו, הידרדרות מדרגה במלחמה עם הפלסטינאים? אנחנו, כן, גם לפי הגדרת הרמטכ"ל, אנחנו נמצאים בשלב חדש, ומאחר שכל הסלמה היא בהכרח בעצם הידרדרות, אז כן, גם לדעת כולם, מעשי הירי בכבישים וההתמקדות במעשי ירי בכבישים פותח שלב חדש בלחימה, אגב שלב די צפוי, וצהל נערך לקראתו ברגע שהוא יקבל הנחיות ברורות מהדרג המדיני. יש לצהל הצעה שהדרג המדיני איננו מאפשר לו לבצע אותה? לא. אני יכול להגיד קטגורית שלצהל כבר מזמן בצהל, בעצם במערכת הביטחון, הוכן ספר די יבש שנקרא מנופים ולחצים שאפשר להפעיל על הרשות הפלסטינית, חלקם צבאיים, חלקם כלכליים, חלקם אזרחיים אדמיניסטרטיביים, ואת הספר הזה ניתן להפעיל כולו, מקצתו, חלקו, והדרג המדיני פשוט צריך להחליט מה הוא רוצה. אם הדרג המדיני למשל רוצה כרגע להגיע להפסקת אש או להרגיע את השטח בעקבות השיחות עם קלינטון. טוב, השאלות ברורות. השאלה אם יש כרגע תשובה יותר מדויקת. למשל, האם צה"ל חש הבוקר מבוכה לאחר שפורסמו דבריו של אלוף פיקוד דרום יום טוב וסמיה, שאומר שיש מקרים שבהם הדרג הצבאי יכול לכפות על המדיני פעולה, ואם לאו להתפטר? לא, אני לא חושב שהוא אמר לכפות. אני במקרה לפני, שמעתי את יום טוב סמיה לפני חצי שעה, והוא אמר במפורש שהוא לא אמר לכפות על הדרג המדיני. הוא אמר, הדרג הצבאי יכול להבהיר יותר טוב את עמדתו לדרג המדיני. זה הכל. זה כל מה שהוא אמר, וההבדל הוא די ניכר בין... תרשה לי בשלב הזה של הצבת העובדות על השולחן, גם לפנות לאולפן ברמלה שם נמצא
אחמד גרנם. שלום לך, מר רנם. אחמד גונם. קודם אמרת לי גינם, אחר כך אמרת לחבר הכנסת כהן, מה אמר לך? רנם, לא חשוב. רנם, טוב, לא חשוב. אנחנו מקבלים רנם. עכשיו אני שואל אותך, הייתה התבטאות של מנהיגי הפלסטינאים, גם של מרואן ברגותי, שהפלסטינאים עומדים להרחיב את המלחמה מעבר לאזור שבשליטתם לאזורים אחרים בגדה המערבית. זו הכרזת מלחמה? אף אחד אצלנו לא דיבר על מלחמה, ואף אחד לא דיבר להסלים את המצב למלחמה. אנחנו בשלב זה באינתיפאדה, ואנחנו מדברים רק על האינתיפאדה, ואנחנו חושבים שהצד הישראלי מנסה לסחוף אותנו למלחמה, כי הוא חושב שמלחמה, קל לו לנצח במלחמה, אבל יהיה קשה לו לנצח בהתמומות עממית. אבל ההכרזה של מר ברגותי היא לא כזאת, היא אומרת על הרחבת שדה הלחימה גם לאזורים שמעבר לאזור, ואתה כאחד מראשי הפתח באזור, ודאי מכיר את העניין. אני לא חושב שמרואן אמר את הדברים האלה בצורה שאתה אמרת אותה. אני חושב שאנחנו ממוקדים עכשיו שיש לנו אינתיפאדה, והאינתיפאדה היא הכלי התקוממות עמומית שאנחנו רוצים בה לעבור למצב שנחול בו לגרש את הכיבוש מהאדמה שלנו. זה כולל נניח המעשה שנעשה אתמול שבו נרצחו ישראלים בגדה. המעשה הזה הוא חלק מהאינתיפאדה הלגיטימית? אני חושב שהמצב עכשיו באזור שלנו הוא מצב שאתה לא יכול לדבר על ההרוגים הישראלים לבד. יש הרוגים בצד הפלסטיני יותר גדול מההרוגים הישראלים, ואני חושב אם אתה רוצה לדבר על ההרוגים הישראלים, גם אתה רוצה לדבר על ההרוגים הפלסטינים. תודה רבה לך. עכשיו אני פונה אליך, השרה דליה איציק. ערב טוב לך. ערב טוב. אהוד ברק מודיע מן המטוס, למרות הכל הוא ממשיך במדיניות ההבלגה ובמדיניות הריסון בתגובה הישראלית על ההתפרעויות הפלסטיניות. עם זה הוא לא יוכל להישאר הרבה זמן בשלטון. מחר יתקיים קבינט מדיני. אני יכולה להעריך שתתקבל החלטה להגביר את היד, שתהיה קשה יותר. אף על פי כן, היד הזו צריכה להיות יד חכמה. זה הקושי, מאוד קשה להופיע כאן היום. מה זה יד חכמה וגמושה ביחד? אני אומר לך, גן, ערפאת מאוד מעוניין בהסלמה של המצב. צריך לזכור שהאום היום הוא איננו האום שהכרנו. האום היום נכנס להרבה מקומות ופותר בעיות. ערפאת רוצה לגרור את האום לכאן. האם אנחנו צריכים לספק לו את התענוג הזה? זאת שאלה חשובה, אבל אנחנו בשלב יותר מוקדם. יש לחימה בשטח, יש אפשרות שתהיה עוד פעם ועידת פסגה, שמענו עכשיו מן המטוס, שעוד ברק ייסע עם קלינטון וערפאת, עם קלינטון יזמין אותו ואת ערפאת. אני שואל אותך, אם על רקע זה יכולה הממשלה להתקיים במצב של ריסון התגובה הצבאית שלה? אני משוכנעת שעוד ברק צריך ללכת לפסגה כזאת. הוא צריך ללכת לפסגה כזאת אפילו בלי תנאים, עד כדי כך. כי התנאי הוא מעכב פגישה. מדוע? נניח שיאסר ערפאת נפגש עם ראש הממשלה, והוא נפגש עם קלינטון, ושם מחליטים להפסיק את האלימות. מה צריך להגיד ראש הממשלה? התאהבתי בעיריות הללו? אני לא צריך למצות אפשרות כזו? לא, אבל ההחלטה להפסיק את העיריות כבר התקבלה, וערפאת רק לא מקיים. זה נכון, זה נכון, ואף על פי כן צריך למצות. בכלל, אני רוצה כאן ברשותך לנצל את זכות המיקרופון שאתה נותן לי ולומר, אנחנו את מלחמת השחרור שלנו לא סיימנו. צריך לדעת שיכול מאוד להיות שזאת תהיה תקופה ארוכה, אולי אפילו ארוכה מאוד. זה לא הולך להיות קל. יש לי איזו תחושה שאנשים חושבים שבזבנג וגמרנו. אני ראיתי ממשלה אחרת, לא ראיתי שיש לה מעשה קסם. שמעתי פה את מאיר דגן, אני שומעת בקבינט המדיני, אני חברה שם, ולא ראיתי שאפילו לצבא יש איזה מעשה קסם. אני חושבת שהרבה יותר קשה והרבה יותר אמיץ לנסות להתאפק ולהתנהג כמו שאהוד ברק, מאשר להגיב, להרוג, להבט, ואחר כך מה? נהרוג 2,000 והם יהרגו חלילה וחס 500. מה נעשה? מה אתה אומר על זה, דוקטור עוזי ארד? אתה היית במוקד העניינים בממשלת בנימין נתניהו. אתה היית במוסד. אתה היום עוסק בנושאים האלה יותר בצד הנניח האקדמי שלהם. מה אתה צריכה לעשות? דליה איציק מציגה פה שאלה מאוד קשה. היא צודקת כמובן בכך שצריך להתמודד, אבל השאלה היא איך מתמודדים בצורה אפקטיבית. והאפקטיביות תושג רק אם למעשה ימוצו אפשרויות
צבאיות ומדיניות להשיג תוצאות. חלק מהדברים דובר בהם. מה למשל? הצעדים שמאיר דגן דיבר עליהם ניתנים לביצוע. מהלכים מדיניים שיש בהם משום הכבדה על אופציית הכוח והאלימות של ערפאת, יש להשתמש בהם. יש מגוון רב של אמצעים שצריך לנקוט. לוחמניים? בהתמודדות כמו בהתמודדות. כרגע, במצב הנוכחי. בוודאי, אבל אני יכול לומר, כמו שאמרתי, מנופים כלכליים, מנופים בינלאומיים, מנופים צבאיים, ובצד זאת צריך לנהוג כך, אבל בעיקשות ובדבקות, שלא ייתכן שיהיה רווחים מדיניים לפלסטינאים בזכות השימוש באש. לבוא היום, להגיד מראש שמגיעים לוושינגטון ללא תנאי, זה מתן הכשר להמשך הלחימה. אבל האם רמת הלחימה שמקיים אהוד ברק נראית לך סבירה בתנאים הקיימים? אני חושב שלא מוצאו האפשרויות, אני חושב שיש יותר מקום ליזימה, הצבא יודע את זה, הצבא צריך לקבל את המשימה, יש הרבה אפשרויות. אתה תומך בעמדת הצבא כפי שהוצגה לממשלה? אני לא יודע מה הצבא, בצורה פרטנית, אני משער, וממה שאני אומר... לא, אבל לכפות, תראה. אין פה עניין של כפייה, יש פה עניין שהצבא צריך לקבל את המשימות, צריך לקבל את האמצעים, צריך לקבל את הגיבוי. כרגע אני לא משוכנע שיש לו את כל האמצעים, מלוא הגיבוי ומלוא החופש לפעול. בני קשריאל, אתה מגיע מן ההתנחלות, אתה מגיע מההפגנה עכשיו? ממשרד, אני הייתי באוהל שמול משרד ראש הממשלה, מאתמול בלילה עד היום, האוהל הזה אוהל מחאה. שבו אנחנו דורשים שראש הממשלה ייתן לצהל לנצח את המלחמה הזאת, וכן אפשר לנצח, ואני חושב, ואני מסכים עם דגן, שלצהל יש את היכולת, אין לו את הגיבוי, ואני רוצה לומר לך ממקורות צבאיים, היום, שמעתי מהם, שברגע שהם שמעו את גלעד שר אתמול, שצריך להמשיך בהבלגה, חלק מהם אמרו, בוא נעזוב את הכל ואין לך ביתה, כי לא נותנים לנו לעבוד. ההססנות של ראש הממשלה, מדיניות האיפוק של ראש הממשלה, מחלחלת בקרב קציני צה"ל, וברגע שהם שומעים את ראש הממשלה, הם מגבילים את עצמם בכורח הנסיבות מלהגיב. חבר הכנסת רנקון, אתה איש מרץ, אבל אתה אלוף משנה במילואים, נכון? יש פתרון צבאי. בעצם אומרים לך, הממשלה לא מאפשרת לצה"ל לנצח. דן, לא נמלא להגיד לך. רגע, ראש הממשלה בעצמו אמר אתמול בערב, שצהל לא מיצא את כל היכולת שלו בעזרתו לערפאת. אם הוא יודע מה שהוא אומר והוא לא מבצע את זה, סימן שיש כאן, שיש כאן בעיה. אבל צהל כדאי, אומר שאין פתרון צבאי. כדאי לקרוא היום את המאמר של נחום ברנע, שאומר לך שבמשך חודש וחצי ראש הממשלה לא יודע איך לטפל בערפאת. בני, באמת, מחר קיבלתי את רשות הדיבור. מתי תבינו? מלחמה שאפשר לנצח בה היא מלחמה שבה עומדים צבאות אחד מול השני, ואחד יכול להכריע את השני. לא נעים להגיד לך, זאת מלחמה שאי אפשר לנצח בה, אלא על יד שולחן הדיונים. מה עושים היום? תרשה לי, אני לא הפרעתי לך, אפילו הפרעת לי, אני מתאפק. אני רוצה לנסות ולהגיד דבר באופן רציני. לי יש רושם דן, שאנחנו נמצאים באיזה מין מצב של שני צדדים שמתנהגים כמי שכפעם שד. לא מספיק לנו שנרגו עד עכשיו 200 בצדם, 20 וכמה בצדנו. אנחנו עד שלא נעבור את כל המדמנה הנוראה ויהיו לנו אלפי הרוגים ולהם אלפי הרוגים, לא נגיע למסקנה שצריך להגיע לשולחן הדיונים. תאמין לי, אני מכיר את הרעיונות של האלוף במילואים מאיר דגן מצוין. אבל נדמה לי שהממשלה הזאת מוכנה. לפני מלחמת לבנון, שנינו בקורס מח"טים, לא כל כך קיבלו אותם, הלכו למלחמת לבנון, טבלנו שם בבוט, הרגנו, נהרגנו, ורק בסוף הגענו לאותו דבר, ואני מצטער לשמוע את זה גם מהצד הפלסטיני. גם הצד הפלסטיני, מה הוא אומר? נגרש בכוח. היום ערפאת אומר, ג'יהד עד שנגרש. שני הצדדים מתנהגים כאילו כפעם שד להגיע להרג נורא. עד שלא יהיה רווי דם, לא נחזור לשולחן. לא שני הצדדים, בשום אופן. דן, חבר הכנסת רן, חבר הכנסת רן מציג את המצב כאילו שראש הממשלה לא נסע לקמפ דיוויד, וכדי שראש הממשלה לא עשה מסע ומתן עם הפלסטינאים ולא רצה לתת להם. אני רוצה לומר לך שברגע שראש הממשלה והכנסת אישרה לתת את הזריע ואת אבו דיס וסווחרה
לערפאת כשטח A, באותו יום התחילו אירוע הנכבה. אותו דבר גם עכשיו, ברגע שהוא חזר מכם דבי, התחילו הבאים. בוא לא נזכור את ההרוגים שלהם מול ההרוגים שלנו. בוא לא נזכור, סליחה רן, אתה עושה כאן עוול, בוא לא נזכור את ההרוגים שלהם מול ההרוגים שלנו. אנחנו לא התחלנו בירי, אנחנו לא התחלנו ברצח. גם אתם אחר. סליחה רגע, תודה. בוא אל תאשים אותנו, אנחנו לא ירינו בהם, הם ירו בנו. וברגע שאתה אומר את זה, אתה משחק לידיים של ערפאת, אתה מעודד אותו להמשיך באמצעי הטרור האלו. בני, תודה רבה לך. בני, תודה רבה לך. זה חבל לי. אני פונה לך, חברת הכנסת. כמו שאתה משחק לידיים של החמאס. את חברת מרץ, נכון? ואת ערבייה ישראלית, ואת פתאום נקלט לתוך המערכת המדינית הזאת, ואני שואל אותך, איפה את עומדת בעניין הזה? מה את רואה? שמי לא רוצה להיכנס למסע ומתן? מי מעכב את המסע ומתן? מה הפתרון כפי שהוא נראה בעינייך, שאת רואה שאנשים נהרגים מכאן ומכאן? קודם כל, אני מתפלא לשמוע פה עליית מדרגה ונקיטת יד קשה עוד יותר. יותר ממה שהיה, יותר מ-10,000 פצועים, יותר מ-3,300 הרוגים, 4,000 פצועים כמעט עם נכות לכל החיים, אני לא מבינה את זה. עוד יותר יד קשה, אני חושבת שזה לא יפתור את הבעיה, ואנחנו צריכים ללמוד לקח ממלחמת יום הכיפורים, שהיה הפסד לצד הישראלי, כ-3,000 אנשים בסוף חזרו וישבו לשולחן ומשא ומתן. חייבים לחזור, וערפאת הוא פרטנר, אבל צריכים להבין איך לגשת אליו ובאיזה תנאים. איך הוא פרטנר אם הוא לא רוצה להפסיק את האלימות? הוא פרטנר וצריכים לגשת אליו בצורה הנכונה והמתאימה ביותר. מה צריך להגיד לו כדי שיפסיק להפסיק את האלימות? פרטנר או לא פרטנר, פרטנר לא בוחרים. המנהיגות צריכה להיבחן עכשיו, וצריכים להגיע לשולחן ולשבת לפני שיהיה יותר הפסד משני הצדדים, גם הישראלי וגם הפלסטיני. ואני חושבת גם בקשר לידידי שישב לידי, בקשר להתנחלויות, אני חושבת שאין בתקופה הזאת הקשה ביותר, הייתם צריכים לנהוג וליזום ולקום ולהגיד שאנחנו אורזים את המזוודות שלנו ויוצאים וחוזרים הביתה. כי אני חושבת, כי אני חושבת שאתם בתוך ליבם של הראשים, בתוך ליבם של הראשים הפלסטינים, אין לכם מקום שם. אני אתמול, ברשותך, אתמול אני מאוד שמחתי על פגישת אנשי גוש קטיף עם סיעת מרץ. אני רצתי לשם לסיעה, חשבתי שהאנשים האלו באו ואומרים, בואו תעזרו לנו להרוג ולחזור הביתה. הראשונה הייתי באה ועוזרת לכם. ככה שם, ככה שם. אין לכם מקום פה, שם, אני חושבת. אני לא מאמין שבאמת חשבתם, הזמינו אתכם כדי להגיד שהם עוזבים. אנחנו הגענו לישע כדי לבקש ממרץ להרוס את המזרחה. אני חושבת שרוב החיילים שנהרגים שם, הם נהרגו תוצאה מההגנה שלהם על הנקודה הזאת. עכשיו אני פונה אליך ברגנים, ואני רוצה לשאול אותך, האם אתם, הפלסטינאים, מגדירים את זה כמצב מלחמה, והאם אתם ערים לכך שגם יאסר ערפאת מערים קשיים על האפשרות להידבר? אני רוצה להגיד כמה מילים לדברים שנאמרו באולפן. מה, אתה לא פונה לאולפן? אני חושב שיש בישראל זיכרון קולקטיבי קצר. ואם אתם חוזרים לאינתיפאדה הקודמת, היה 7 שנים אינתיפאדה, ונסע רבין ודן שמרון לשים קץ לאינתיפאדה הזו בכוח צבאי. אבל אחר כך היה ברור לו שאין פתרון צבאי לאינתיפאדה. וגם אנחנו חושבים, אנחנו חושבים בהתחלת האינתיפאדה... אתה לא אומר לי אם אתם רואים את המצב הזה כמצב מלחמה, אתה אומר לי את עמדתכם ההיסטורית בעניין האינתיפאדה.